תתחיל לרדת, רד, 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 אדם בים, אדם... שלום, מה נשמע? אהלן, אהלן. הכל טוב. הסיפור שלך הוא לא פחות ממדהים. Could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher. יש הרבה מאוד מסלולים, אפשר לקרוא לזה בתוך התנועה, ככה שבאמת כל חניך וחניכה יכולים למצוא את המקום שלהם בתוך התנועה. You and me, hey! Let's get together now.